אנחנו פה בסבב מספר 2 של אליפות ישראל בסופרמוטו. הגענו לעשות כיף, יום כיף של חברים, אופנועים, מרוצים, מקווה שיהיה אקשן. אנחנו עכשיו לפני, אחר כך נראה את האחר, מקווה שיהיה טוב, שהכל יזרום, שהכל ילך כמו שצריך. אני מרגיש מוכן, מרגיש טוב, אנרגיות טובות, אווירה חיובית. הולכים לתת בגז. טוב, אז אנחנו אחרי המקצה אימון, הייתה לי תקלה טכנית קטנה, לא ממש התארתי אותה, כנראה שזה הצינור של הנשם של המכל דלק היה מקופל ולא נכנס אוויר במקום הדלק למכל, גרם לאופנוע להיקבות מסיבה ככה בפתאומיות, קיצר לי את המקצה אימון, אבל עדיין הספקתי להתחמם. זהו, נקווה לטוב, נקווה שלא יהיו תקלות, שהכל ילך כשורה. תכף נקצה דירוג ונקווה לטוב. טוב, אז מה היה לנו היום? ניתן סיכום קצר. בעצם זה התחיל במקצה אימון. הרגשתי טוב, הרגשתי חם, נתתי זמנים טובים. במקצה הראשון אני יוצא מהמקום השלישי, באתי קרבי, הצלחתי לעקוף את ליאור ג'דידי בקטע שטח, ואז תום שץ עקף אותי בכביש, הגענו לקטע שטח, שוב בהקפה השלישית, הצלחתי לעקוף גם אותו, לתת לו חסימה, נאלצתי להיות קצת אגרסיבי, אבל זה מרוצים, הייתי אגרסיבי, עקפתי אותו, הצלחתי לשמור על זה עד הסיום במקום הראשון. מקצה שני, התחלתי קצת פחות טוב, הצלחתי לאט לאט להתקרב לתום, שאני רואה את עצמי מתקרב לתום, בסופו של דבר יצאנו לקטע הכביש האחרון לפני הסיום, הוא נכנס לי בגלגל האחורי, סובב את שנינו על הרצפה, נשבר לי הידית בלם, הוא מסיים את המקצה הזה ראשון, אני שני, אבל בגלל שהעקיפה והכניסה שלו בי הייתה לא חוקית, הוא קיבל הורדת מיקום, בסופו של דבר סיימתי גם את המקצה הזה כביכול מקום ראשון. היה מרוץ מדהים, מלא אקשן, מלא קרבות, בדיוק כמו שאני אוהב.